שלום לכם, הריה חדשות, המהדורה של ההסתדרות הרפואית בישראל, והפעם מהדורה מיוחדת מיום הבריאות בכנסת, שנערך מדי שנה ביוזמת ההסתדרות הרפואית. עשרות רופאים, חברי ההסתדרות הרפואית, סטודנטים, חברי ארגוני בריאות ואורחים רבים הגיעו להשתתף כאן ביום הבריאות בכנסת. זה יום חשוב שבו דנים יחד המחוקקים ורופאי הר"י במגוון נושאים שנמצאים על סדר היום של הרפואה בישראל. מטרת יום הבריאות היא לקדם את הנושאים הבוערים בענפי הבריאות והרפואה בארץ. הנושא המרכזי בוועדת הפנים של הכנסת היה האלימות כלפי הסגל הרפואי. מנתוני המשרד לביטחון הפנים עולה שהסיבה העיקרית לאלימות כלפי הסגל הרפואי היא ההמתנה הארוכה של המטופלים בבתי החולים ובמרפאות. יושב ראש ההסתדרות הרפואית גינה בתוקף את האלימות. אין הצדקה לאלימות, אבל יש סיבות. ומבחינה הזו, אם צריך לחכות בחדר מיון 5 שעות לרופא, רופא מגיע לאותו חולה שהוא סובל כל הזמן במצב שהוא מחומם מאוד, משפחה שלו מחוממת מאוד, כל האווירה לא מאפשרת לתת טיפול. זה מעגל קסמים. אז מבחינה הזו אי אפשר לטפל רק בזה, אבל צריך להסביר וצריך כל הזמן להשקיע בזמינות הרפואה. במהלך היום ניתן ביטוי להחלטת ההסתדרות הרפואית ושיתוף האיגודים המדעיים לשים דגש על אבחון מוקדם. כך נפרצו ברחבת הכנסת עמדות בדיקה רפואיות שאפשרו לחברי הכנסת ולעובדי המשכן להיבדק ולקבל מיידית נתונים ואבחונים על מצב בריאותם. במקביל לעמדות הבדיקה הרפואיות נערך כינוס משותף של השדולה לבריאות הציבור בראשות חברי הכנסת יעל גרמן ודוב חנין והשדולה לשוויון בבריאות בראשות חברי הכנסת יחיאל בר, שולי מועלם רפאלי ואילן גילאון בנושא קיצור תורים בבתי החולים. אני תושב עוטף עזה, ואם אני צריך להחליט ויש לי תקציב מוגבל ואני צריך להחליט, אני אומר לכם בין כיפת ברזל, לא אומר לך בין זה, בין משהו שהוא הגנתי לגמרי, לבין מיטות בבית חולים, מבחינת לקיחת הסיכונים, אני אומר לכם מיטות בבית חולים זה קודם. בכל ועדות הכנסת התמודדו היום עם בריאות הציבור. בוועדה לקידום מעמד האישה ושוויון מגדרי דנו בבריאות האישה. בוועדת העבודה, הרווחה והבריאות התמקדו בעיקר במערך הבריאות בפריפריה. ובוועדת החינוך, התרבות והספורט דנו בחינוך החשוב לאורח חיים בריא. בקצב האירועים בארץ זה נראה מזמן, אבל רק ב-11 בינואר ציינו את יום הרופא הישראלי השני ביוזמת ההסתדרות הרפואית. מאות אלפים מתושבי ישראל הצטרפו ליום אחד של תודה והערכה לרופאים. הפעילות התרכזה ברובה באינטרנט. אתר יום הרופא הישראלי הוצף במכתבי תודה לרופאים. ערוץ היוטיוב של יום הרופא המשיך את פעילותו, ואליו הועלו סרטי יום הרופא החדשים, המדגישים את הקשר המיוחד בין הרופא למטופל. בתחנות הרדיו ברחבי הארץ שודרו תשדירים שהופקו במיוחד ליום הרופא הישראלי. כאן הפרופסור ליאוניד אידלמן, יושב ראש ההסתדרות הרפואית בישראל. ביום חמישי נציין את יום הרופא הישראלי. בדף הפייסבוק, יום הרופא הישראלי ריכז יותר מ2 מיליון גולשים שצפו בכל הסרטים, הגיבו לרופאים ובעיקר כתבו תודות. עם ישראל מחבק את הרופאים ויוצא מגדרו כדי לבטא את האהבה והערכה לרופאיו. עד כאן מהדורה מיוחדת של הרי החדשות מיום הבריאות בכנסת ביוזמת ההסתדרות הרפואית. אנחנו ניפגש במהדורה הבאה של הרי החדשות. להתראות.